אהלן חברים וברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, שיחות של מאמנים. כאן אורטל עטרה ויובל מאואר, אנחנו מאמנים להתפתחות אישית בשיטת סאטיה, ובפודקאסט הזה אנחנו מכניסים אתכם לשיחות שלנו. שיחות על התפתחות אישית, טרנספורמציה, התבוננות פנימית וחופש. בכל פרק אנחנו מצטרפים לשיחה שלנו, מאמנים, מטפלים, מורים ואנשי הרוח שהיו משמעותיים עבורנו, ואנחנו רוצים שיתרמו גם לכם בדרך האישית שלכם. אם אהבתם את הפרק, אתם מוזמנים לצפות בו בכל הפלטפורמות וגם ביוטיוב. שתהיה לכם צפייה והקשבה נעימה. היי סמדר. אהלן. שלום. היי. תודה שהגעת אלינו מהצפון. בשמחה, ממש. ממש כיף גדול, אנחנו מאוד מתרגשים. וגם נגיד, סמדר מילר, לוי, למי שלא מכיר, אני מקווה שרוב מי ששומע כן מכיר עבורו. נגיד שגם אני וגם אורטל, מאוד רצינו להביא אותך, כי אנחנו מאוד אוהבים ללמוד ממך ולהקשיב לך. נכון, את מלווה אנשים נראה לי בתחומים הכי חשובים כזה, והכי מגניבים של החיים, זוגיות, מיניות, כסף, הגשמה. חד משמעית, הכי חשוב. ובעיקר אני אגיד שאני מרותק ליכולת הייחודית שלך, להתבונן על החיים ועל המציאות ועל דינמיקות, וכאילו לאפיין אותם, למדל אותם, לתת להם שמות, וזה יכולת שיש לך בעיניי שאני מאוד מעריך, ולכן כל פעם שאני מקשיב למשהו שלך, אני לומד, ואני כזה צריך להבין משהו חדש. ואז אמרתי, אני חייב שגם הצופים המקשיבים שלנו ייהנו מהדבר הזה. אני רק אגיד על זה, שלפני איזה עשור, בערך ככה בתחילת הדרך שלי, הייתה לי משאלה כזאת, שלא משנה על מה אני אדבר, אנשים ירוויחו מזה. אז כשאתה אומר לי שאתה זה, אז אני אומרת, וואלה. אני בהחלט מרוויח. זה עובד. אז חלק מהשיחת הכנה, שהייתה בינך ובין יובלי, שאלנו אותך על מה חשוב לך לדבר, מה הפשן שלך כרגע, התשוקה שלך מעניין אותך, ועוד רגע אני באמת אשאל, למה דווקא זה? הנושא שבחרת, אם ככה זה יהיה נכון לסדר אותו בצורה הזאת, תשיימי אותו אחרת, אם יש צורך, זה לדבר על מכשולים או בורות, בתוך מערכת יחסים זוגית, של אנשי טיפול, מכל סוג שהוא. כן, אז ככה, כשחשבתי, ובאמת זה פודקאסט שמיועד למאמנים ולמטפלים, ובא לי לדבר על זוגיות, וכזה פתאום אמרתי, היי, רגע, בואו נדבר על הזוגיות של אנשי טיפול, והאם זה עוזר לנו, מפריע לנו, ופתאום גם התחלתי להריץ בראש המון אנשי טיפול שאני מלווה בקליניקה שלי. פסיכולוגיות, מאמנים, יועצים, כזה פתאום לראות רגע, איך זה מתממשק? אנחנו יושבים אנשים, מדברים על מערכות היחסים שלהם, אנחנו מומחים בעצם לעולם הפנימי ולנפש ולרגש. איך זה בא לידי ביטוי כשאנחנו בעצמנו בתוך אחת הזירות הכי מורכבות ומאתגרות ומשמעותיות של יחסים זוגיים, בין אם זה איך זה בא לידי ביטוי בתוך קשר, או בתהליך של יצירת קשר. יש המון נשות טיפול שמתקשות להיכנס לזוגיות מלא. מה קורה שם? מצוינת. נכון? מצוינת. ואמרתי, וואי, יהיה מעניין לדבר על זה איתכם ביחד. אז רגע, ואם היית אומרת, למה זה חשוב? למה חשוב שנשקיע שעה עכשיו בלדבר על זה? מה זאת אומרת? הזוגיות שלנו חשובה, אנחנו חשובים, אנשי הטיפול, זה סופר חשוב, ואני גם אגיד שאני מזהה, ממש יכולתי לראות דפוסים, מכשלות שחוזרות על עצמם אצל אנשי טיפול שמגיעים אליי ללוות אותם, וגם אני פתאום רואה את זה על עצמי בזוגיות שלי. אני אומרת, וואו, אם אנחנו יכולים לסמן פה עבור אנשים, תשימו לב, אלו הדברים שאתם עם כל הידע והניסיון והנכונות אלו האתגרים שעורבים דווקא לכם, אז אולי אנחנו יכולים גם לנרמל, וגם להרגיע, וגם להפנות זרקור, וגם אינשאללה לתת איזה טיפ, איזה כלי, איך אנחנו אוהבים כלים. מתים על זה, מתים. לתת לעצמנו משהו שאנחנו יכולים גם לשלוף את עצמנו מהבורות האלה. אני חושבת שזאת המטרה, שיהיה לנו זוגיות טובה יותר. לאנשים שזה הדבר שלהם, מערכות יחסים, זה המקצוע שלהם. לעזור לאחרים. אז שנוכל לעזור גם לעצמנו. קנית אותי. מה זה קנית אותי? בוא נפתח. בוא נתחיל לדבר על זה, לא יודעת אם זאת המילה הנכונה, הכאב הזה שאנחנו
אולי פוגשים בתוך קשר זוגי, מועבור, כמו שאת מתארת, המכשלה הזאת. אני ויובלי קצת חשבנו על זה גם, אתמול עשינו שיחת טלפון קצרה, ומאיפה אנחנו מתחילים. מה, ראיתם דברים? ראינו דברים, מה בטח. למשל? וואי, מלא. אבל דווקא בא לנו שאת תתחילי ושאנחנו נתחבר, סגור. כי נראה לי שאיכשהו זה יותר נכון. טוב, אז קודם כל בוא נגיד, רגע, לפני שנתחיל, שקודם כל שיש מלא יתרונות בלהיות מתחום הטיפול. אנחנו באמת, בדרך כלל, א', אנשים שעשו המון התפתחות ודרך בעצמם, אנחנו יודעים להתבונן פנימה, אנחנו יודעים איך עובדת דינמיקה של קשר, כאילו אנחנו מביאים המון מתנות, נתחיל מזה, קודם כל, א', שזה המקצוע הכי מגניב בעולם, בואו, אין כיף כזה, אין מרתק כזה, זה כאילו, ואנחנו מביאים גם המון מתנות מהעולם המקצועי לתוך העולם הבין אישי. יש לנו החלה, אנחנו יודעים לנהל שיחות מורכבות. לקחת אחריות. אני פה כבר הייתי מתחילה לשים סימני שאלה, אני חושבת שזה שאנחנו יודעים לעשות את זה בקליניקה, ממש, אבל ממש לא אומר שאנחנו יודעים לעשות את זה גם בחיים האישיים שלנו, אני חושבת שזאת אחת המכשלות שאני ארצה לדבר עליהן בהמשך, אבל אני רוצה להתחיל ממשהו נורא נורא בסיסי. וקראתי לאתגר הראשון, אתגר הסנדלר היחף. אני מרגישה שהרבה פעמים, בגלל שאנחנו מצפים מעצמנו, להיות נורא טובים בזה. היי, אני כל כך למדתי, אני כל כך יודעת, אני כל כך עוזרת לאנשים, אני כל כך רואה. וכשלנו יש אתגר שאנחנו נקלעים למשבר זוגי, או אפילו, סתם, זה שאנחנו רבים. היי, אני בעצמי עובדת עם זוגות, יש לי בית ספר לזוגיות. מותר לי לריב? מה זה אומר עליי אם אני מגיעה לקיר ולא מצליחה לעבור אותו? אז זה אומר שהשיטה שלי לא עובדת? אז סוגרים את הבסטה? אז אני חושבת שהרבה פעמים למאמנים ומטפלים קשה ללכת לטיפול בעצמם, סביב הסוגיות שהם במקצוע שלהם. תגידו לי אם אתם מזדהים. כן, לגמרי, אני... וגם יש מין איזושהי, אני חושבת שהרגש הוא בושה. איך אני נופלת לבורות שאני כל כך אלופה בלעזור לאחרים, לזהות אותם, לצאת מהם. למה אני לא מצליחה ליישם לפעמים את מה שאני כל כך מבינה בראש? וואו, סמדר, העלית לי פה סיפור, איזושהי דוגמה, זה פשוט קפץ לי לראש, איזשהו זיכרון, שאני יושבת עם חברה מחוץ לאיזה מסיבה, שפעם הייתי יוצאת למסיבות כשהיה לי כוח, ואני משתפת אותה על איזה משהו אישי שאני חובה, מול בחור שיצאתי איתו באותה תקופה, והיא מסתכלת עליי במבט כזה מופתע סלש ביקורתי, והיא דווקא זו שמשמיעה את הקול שאת מתארת, שאומרת לי, את מאמנת בשיטת סטיה, איך יכול להיות שדווקא את פוגשת א', ב' וג'? אני מבינה למה הפסקת לצאת למסיבות. נגמר לך למסיבה. ואני זוכרת שאני מסתכלת עליה, ואני אומרת, מה? יש תפיסה לאנשים, שאנשי טיפול הם נקיים מפצעים, כאבים, אתגרים. אני הייתי עמומה. אז דווקא בא לי כזה להגיד לך שאני פגשתי את הקול הזה דרך קול חיצוני לי. כן, אני חושבת שזה קיים. אני יכולה לספר על עצמי שהלכתי לקבל טיפול אצל מישהו, לקבל הדרכה בתחום שהייתי שם אומללה וחסרת אונים, ממש, משהו שקשור לאימהות שלי, והייתי על הפנים, וזאת הייתה בתקופה שהייתי כזה סוג של אושיית פייסבוק, זה לפני שהמציאו את המשפיענית, היה אושיית כזה. נכון. והיה איזשהו מומנט, איזשהו רגע שהיו אנשים שאשכרה הסתכלו עליי כזה קצת במבט מעריץ, פחד אלוהים, אני ממש עשיתי הרבה מאמצים להראות להם כמה אני בן אדם פגום וחבול, ובאמא שלכם, עזבו את זה. אבל באתי באמת ממקום נורא נורא נמוך לבקש עזרה אצל מישהו שלמרבה הצער הכיר את אושיית הפייסבוק שאני, ולא הצליח להוציא אותה מהחדר, ולא הצליח לראות שאני שבורה ומרוסקת ותושיט לי יד, ודיבר על הפרסונה. איזה באסה. המוארת הזאת שהוא מדמיין, ווואי זה היה, אגב יש גם מקום של למי אני אפנה, נכון. שיראה אותי, אני לא יודעת, זאת שאלה המון פעמים שאני שואלת עצמי, כשאני צריכה עזרה, כשאני צריכה טיפול, או כשאני ובן הזוג שלי רוצים ללכת לקבל עזרה כזוג,
למי נפנה? המטפלים שאנחנו אוהבים ומאמינים בהם, הם חברים שלנו, הרבה פעמים. וזה גם עניין שם, אני חושבת שהרבה אנשי טיפול, חוששים, מתביישים, מבזבזים זמן יקר, לפני שהם ניגשים לקבל עזרה, או לפעמים אפילו לא יכולים לשתף חברה, כי הם יקבלו את המבט הזה של... אתה? את? את? כן. אני מתחבר לזה ממקום, ככל שדיברתם, הבנתי איפה אני פוגש את זה, שאם יוצא איזה משהו כזה, שאני עכשיו, לא יודע, זה לא קורה הרבה, כן? אני גם אולי לא מרשה לעצמי הרבה, אבל אם אני, לא יודע, אתפרץ, או יהיה לי איזה משהו כזה, אז מאוד מהר, אני אהיה רגע עם עצמי, ויהיה לי בראש מין, כאילו ירוצו לי באמת עקרונות, כלים, מה אומרים על זה, איך זה אמור להיות, טה, כאילו מין משטור פנימי כזה, של רגע, אבל אתה יודע, ככה וככה וככה וככה, אז איך אתה מרשה לעצמך ככה וככה וככה, שנייה, תזה, טה, משהו מסדר כזה, מארגן, שזה מאוד מתחבר לי לזה, ואני באיזה גם תקופה עם עצמי של מה זה לאפשר לעצמי ספונטניות יותר, כי זה מגביל. זה כאילו, זה יכול למנוע איזושהי אותנטיות בתוך הקשר. נכון. כאילו איזשהו מקום של, יאללה, תריב. כאילו, יאללה, תגיד, יאללה. זה לא צריך להיות... מסודר. כן, כזה. נשלט, מסודר, מאופק. כן, ומותר לך, אתה בן אדם. לא רק מותר לך, זה לא רק חלק מקשר, להביא גם, לא גם, להיות אותנטיים, ספונטניים, לריב, זה חלק מדינמיקה. גם מה זה עושה לצד השני, אם אתה כל הזמן מאוד מסודר ומובנה. ומעניין בהחלה. כן, בטח, אני שומע אותך, אני מבין אותך. לא, זה לאבד את זה. תראו, אני חושבת שמה שיכול לעזור, זה רגע להיזכר מה המשמעות של מערכת יחסים זוגית. אני יכולה להגיד איך אני רואה את זה. אני חושבת שזוגיות זה לא הדבר הזה שנועד שיהיה לנו קל ונוח ונעימי ומנוחה ונחלה, מי שעדיין מצפה שזה מה שיקרה לו בזוגיות, מתי לאחרונה בזוגיות שלכם זה מה שכאילו, יש רגעים, יש ניסוצות, סבבה, יש תקופות. וואי, סמדרתם מרקרי את המשפט הזה עכשיו. סבבה, בכיף. זה לא. זה לא. זה מקום שבו אנחנו, יש לנו את השירות הכי מושלם, להשאלת חליפת ההישרדות שלנו, האישיות ההישרדותית. המקום הזה, הדפוסים, הדפוסי האמונות, כל מה שאימצנו כדי להגן על עצמנו, כדי להשיג דברים בעולם, כל מיני דברים שאימצנו בתור ילדים, המקום הזה של המהות הפנימית שלי, שהיא טהורה ורקה וזכה, נורתה אל תוך העולם המאוד מאוד גס וקשוח הזה, אז היא הלבישה על עצמה כל מיני אסטרטגיות לצלוח את זה. עכשיו, האסטרטגיות האלה הופכות אותנו לאדם בלתי נסבל. שעוד דבר שלהגיד, האישיות שלנו, הדבר הזה, הוא לא הליבה שלנו, הליבה שלנו סוכר, אבל האישיות היא בלתי נסבלת. מי שחושב שהאישיות שלו נסבלת, שישאל את מי שגר איתו בבית, לא את החברה שהוא פוגש לדרינק פעם אוקיי? אנחנו בלתי נסבלים. וכל עוד אני דבקה באישיות שלי ומגוננת עליה ומצדיקה אותה ועפה עליה ומאמינה לה, זוגיות שלי לא תעבוד. זה יהיה גיהנום. זה יהיה מאבק כוחות או ריחוק כל זוג והסגנון שלו לגיהנום. זה לא קצת מסביר את אחוז הגירושים, מה שאת כרגע מציגה? כן, שכל מה שאחוז הגירושים עלה כי יותר לגיטימי להתגרש. בעבר פשוט אנשים היו חיים ומתים בתוך הגיהנום שלהם. אנחנו יודעים, אבל גם מה שאת אומרת, שאנשים שכדי להגיע לליבה הזאת, המתוקה, הסוכר הזו, תקשיבי, אני 15 שנה יושבת על הכיסא ומסתכלת על החיים שלי, ומנסה ככה לנקות עוד ועוד מה שתיארת, השריון, המנגנונים, הדבר החיצוני הזה, כדי להתקרב לאורטל המתוקה והילדה החמודה הזאת, ואני אומרת, אני 15 שנים, מה לגבי כל האנשים שלא פגשו את הכיסא, שלא ישבו והסתכלו על החיים שלהם, ואני מניחה שהם להגיע למקום הראשוני הזה, אני לא יודעת, הם מגיעים לשם, אפשר להגיע לשם לבד? קודם כל, אני לא חושבת שמגיעים לשם, אני חושבת שאנחנו בתוך מסע, מלקים. אנחנו בתוך מסע, אנחנו מקלפים פיסה, ממש. את הדבר הזה, כל פעם קצת, זה לא, אולי זאת הערה, כשזה נושר סופית, אני אישית,
עוד לא מוארת. לא נראה לי בגלגול הזה. לדעתי יש לי כמה גלגולים עד. לא רואה את זה באופק, ושחררתי את הציפייה מטופשת הזאת, לא יקרה. אוקיי? כל פיסה כזאת שאני מצליחה להסיר מעצמי, וואי, זה חגיגה. עכשיו, בזוגיות יש משהו שאין לאן לברוח. זה כל מקום שאני בקלש עם בן הזוג שלי שחורק, זה פיסה שמבקשת להשתחרר. ויש בזה משהו, עכשיו שאם לא, אז פשוט יהיה פה זוועה. זה למה זה כל כך אפקטיבי. עכשיו, רוב האנשים מזהים מתקפה, ואנחנו נכנסים שם למאבק, כל אחד בסגנון שלו. והדבר הזה של להבין שזה הסיפור, הוא לא מובן מאליו בכלל, הוא לא פשוט ליישום בכלל, ולא תמיד זה שיש לי המון מודעות עצמית, ברגע האמת יעזור לי שם. זה סוג של אינטימיות, מודעות עצמית ואינטימיות זה לא אותו דבר. ופה אני רוצה להגיע למכשלה השנייה ברשותכם. בבקשה. שהיא אשליית האינטימיות. אני הולכת לטעון, שהרבה פעמים אנשי טיפול הם אנשים עם קושי באינטימיות. כמו כולם, אבל... ברור. וכאילו בגלל שאני יושבת בקליניקה, ויש טישו ואנשים בוכים, ומכניסים אותי מאחורי הקלעים שלהם, אז אני מרגישה שאני נורא טובה באינטימיות. אבל קליניקה, כשאני בכיסא של המטפל, גם כשאני בכיסא של המטופל, זו לא אינטימיות, זה אינטימיות טרנס-פרסונלית. זה אינטימיות שיש לה שעה שזה נגמר, תם הזמן. זה משהו בטעם אינטימיות. זה לא... זה גם משהו שמאוד, יש המון חוקים של סטינג, ששומר על משהו מאוד מאוד מוגן. אני כל כך שמורה, ואני מוגנת. לא רק, זה שאת יושבת על הכיסא כמטפלת, ויש את המרחב כפי שציינת, לא אומר שאני מייצרת מרחב אינטימי, עם המתאמנים שלי או לקוחות שלי. אני אומרת, גם אם אני מייצרת מרחב אינטימי, אם שם, בתנאי המעבדה האלה, כשאני כל כך, אני עוד שמה את השל, אני לא חושבת את השל. אני מתה פה. יש לי את השל. חפץ מעבר שלי, נכון? יש לי. עם הסמרטוטי שלי. למה כל הפסיכולוגית עם של? מה, מחלקים בזה, בסמינר המסוים, מה זה? לא, הוא גם מסתובב איתי בלי קשר לקליניקה, אבל כן. אני עטופה, ואני גם... עם הכוס תה. והנאימי שלי, והכוס תה, החמימי והנאימי, אתה נכנס לתוך המרחב שלי, הקליניקה שלי, הכל פה, כאילו... זה כל כך מושלם לאנשים עם קושי באינטימיות, זה כל כך מוגן, זה כל כך מרגיש כמו הדבר האמיתי. ממש. ופתאום בזוגיות, סבבה, אני יכולה להביא את השל, נגיד, אבל זהו, כאילו, את השל ואת הטישו, אבל חוץ מזה, אתה יכול לקום וללכת, אתה יכול לא לבוא בשעה, אתה לא משלם, אתה אין כללים, אתה, כאילו, פתאום זה אינטימיות על באמת, פתאום אני לא יכולה להסתתר מאחורי, ואגב, זאת חלק מהמכשלה, כשאנחנו מנסים, בתוך הזוגיות שלנו, גם להסתתר מאחורי הפרסונה הזאת, שזה גם קולה אותנו, וזה גם מאוד לא נעים לצד השני, והוא לא משחק לפי חוקי המשחק. כן, זה גם מרגיש יותר מזה, הרי יש, בסוף נכון, הפצעים שלנו, מנתבים וגם מעצבים את חיינו ואת החוזקות שלנו ולאן נלך, והרבה מאוד אנשים שהם כאלה מקשיבנים, והם נותנים הרבה מקום לאחר, הם הרבה פעמים גם אנשים מאוד מרצים, אנשים שמפחדים מקונפליקטים ומעימותים, אנשים שנוח לתת מקום לאחר, כי איפשהו זה גם מצד אחד שם אותי כמישהו שאוהבים אותו, וזה מאוד נעים שמקשיבים לך, אבל זה שם אותי במקום מאוד מוגן, כי אני לא צריך להיחשף. אז יש משהו שאנשי טיפול מאוד יודעים, אני יכול מאוד לראות את זה על עצמי, שאני מין מרחב כזה בעולם שמאפשר לאנשים להיות מאוד מאוד פגיעים מולי, ומאוד חשופים, ולהרגיש מאוד בנוח עם מישהם, ומאוד מוקשבים ומרוצים, ואפילו להרגיש מאוד טוב, ואני נשאר מאוד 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 מוגן, ואני גם מדבר על זה בפודקאסט, אני הייתי שנים של הסתרה בתוך ארון, אז זה שירת אותי מאוד גם שם, אני תמיד אומר, הייתי הצגה של אדם מאוד פתוח וחשוף. היו אומרים, אם היו שואלים משהו, אולי אומרים שאני מאוד חשוף, מאוד פתוח, אבל לא הייתי. לא הייתי, זה משהו שבעשור האחרון מאוד עבדתי עליו, על להיחשף, על להביא את עצמי גם, והזוגיות זה גם
חדר כושר, באמת, אני אסור גם בתוך זוגיות רצינית, עם אבי, יש לנו 2 ילדים בני 1.5 שנה, את לא מכירה, אני מעדכן פה. וזה באמת, שם היה לי, וואו, המון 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 שיעורים בקטע הזה. כן, זה מעניין, אני קוראת לזה, אני מסתתרת מאחורי הכנות שלי. כי המקום הזה, זה בן אדם כאילו, אבל המקום הזה, זה דבר נורא משמעותי. גם זה מאוד מוגן להיות במקום שתמיד נותן, אני אפגוש חברה, בדרך כלל היא תספר לי על הבעיות שלה, ואני אתגלץ כל כך בקלות לתפקיד, שאני אראה לה עוד זווית. כן, אז אני אגיד גם שזה הרבה פעמים בתוך הבחירה הזוגית, יכול לגרום לנו לבחור מישהו, שזה מה שהוא אוהב ורוצה. ואז... רגע, סמדר, זה בלתי נסבל. בואי שנייה, נניח את זה, את אומרת את זה על הדרך, אני מכירה את זה, כאשת טיפול, שלא פעם ולא פעמיים, אני לא אסתתר מאחורי משהו, הרבה מאוד פעמים, פגשתי בחורים, גברים, שזו הייתה הדינמיקה. נכון. עכשיו, ומה, אוקיי, בואי נשאל אותך, מה רע בזה? כי בהתחלה, יש בזה משהו נורא נעים ונוח, נכון? לך, את רגילה לתת את זה, הצד השני רוצה לקבל את זה. אוקיי, תלוי באיזה שלב בחיים. נגיד עכשיו, כשהדפוס הזה מאוד מאוד מוכר לי, אני לא יכולה לסבול את הריח של זה. אוקיי? אז זה עכשיו. אבל נגיד, נכון לאורתה לפני מספר שנים, נכון, אני מרגישה שם שאני במיטבי, יש לי מה לתת, אני מרגישה תחושת ערך. את גם בטוח נורא מרשימה. אני מאוד מרשימה, מאוד, לפעמים, אגב, זה יכול להיים, הדבר הזה שאני מחזיקה, הפסון הזה. את עושה ככה כי את מכירה את זה? אני רואה הזדהות. חד משמעית. אבל זה גם מושך. זהו, תלוי את מי. זה מאיים ומושך. אז הנה, שמעת מה היא אמרה? תלוי את מי. ואנחנו מושכות את אלו שבבקשה, שאני אפסיק למשוך אותם היום, את התלבטת איך לקרוא לזה סמדר. האנשים שבאים להישען. האנשים שרוצים זוגיות, כדי להישען. נכון? זה תיאור טוב? אבל זה אולי... במקרה הטוב, כן. אז זה אולי תיאור לא מספק, כי כאילו... אפשר להגיד שכולנו רוצים להישען בתוך קשר, כולנו רוצים שזה יהיה מקום שאפשר לשים בו את הראש. אני מרגיש שזה מושך טיפוסים קצת יותר קיצוניים. כאילו, אנשים שרוצים שהם לא מוכנים להתמודד עם עצמם, ורוצים שיהיה מישהו שיהיה כמו הורה. שיציל אותם. שיציל אותם, שיעשה עבורם, שיטפל בהם, שיתמודד עם כל מה שהם לא יכולים להתמודד איתו. תגידי, את מופעלת עכשיו כשהוא מדבר, או שאת כבר בשלב אחרי כזה... לא, יש דברים בגוף שקוראים לך? איזו שאלה טיפולית מהממת. הנה, בבקשה, there you go. דייט ראשון, זה מה שמטפלת, שואלת בדייט ראשון. שאלתי עכשיו, זה מפעיל אותך עכשיו שהזמנתי... לא, רק רציתי לדעת, קודם כל יש לי אותך, אני נושאת את העיניים, ואומרת, יכול להיות שיום אחד אני אהיה סמדר מילר, ואני לא אחוש דברים בגוף. וזה אומר שאני אפתור את העניין הזה. כן, לי זה מאוד שקט, אבל אני אספר... זה כיף, תודה סמדר. יש תקווה. אז אני רוצה רגע, כן, להניח פה את יש עשור ביניכם. פחות. אוקיי. ככה, קודם כל, כבסיס אני מאמינה שבתוך זוגיות, מה שאני מקבלת מבין הזוג, זה 40% מה שהוא בא איתו, האישיות שלו, ו60% מה שקורה בדינמיקה בינינו. אז נכון שכל אחד רוצה גם להישען. רגע, אני צריך לסבר המשפט הזה? זאת אומרת, 40% זה האישיות שלו, הדפוסים שלו, האמונות שלו, הבן אדם, יש שם בן אדם בצד השני. כן. זה 40% ממה שאני חובה. 60% לפחות נובע מהפינג פונג בין התגובות שלנו. כי 60% זה הדינמיקה. כן, הוא קם בבוקר, מישהו, ניסים לוי בעלי, ואז אני על הבוקר, דבר ראשון אמרתי לו, מה זה? הבלגן הזה שהשארת פה טטטה. מיד הבן אדם, עכשיו הוא רק תגובה, נכון? או לא משנה, או קם בבוקר, ואמרתי לו, נשמה שלי, איזה כיף להתעורר איתך, ונתתי לו נשיקה, אוקיי? אז 60% ממה שאני אחווה, זה הפינג פונג בינינו, התגובה לתגובה לתגובה לתגובה, אוקיי? ולא את מי שהוא פרסק כפי שהוא משהו. הליבה של מי שהבן אדם מביא, או אמונות, דעות, וכולי. יש את זה. אבל זה באמת 40%. שזה, סליחה, אם אני, זה,
בהנימון אפקט, כאילו השלב הראשון של הקשר, שבועות, חודשים, שאתה מאוד מאוד מאוהב, אתה רואה יותר את ה-40%? זה נכון להגיד? לא, טוב, וואי, רגע, אתה לוקח אותנו פה לסמטה... טוב, אז אולי לא צריך. ב-40% אני רק אגיד, נכון אמרתי בהתאהבות, אנחנו מחוץ לחליפת ההישרדות שלנו. אנחנו נפגשים ופוגשים את הליבה. ואז האישיות לאט לאט חוזרת, ואנחנו אומרים, רגע, איפה האיש המקסים הזה שהתאהבתי בו? ויש לנו את כל החיים לחזור לשם. מהמם. אבל אם אני אחזיר אותנו רגע לנושא, כן, לא, אתה רוצה עוד? לא, יש מלא אסוציאציות. רגע, אני אוהבת את עם הזירה. יופי, תחזרו. אוקיי. אני צריכה לשחרר את התפקיד קצת. כן, כן. אני אחזיק לכם מרחב, אבל אני צריכה של, בסדר? יש פה של, כן. אז ככה, אני מופתעת שאין לכם, כאילו, טוב, מאמנים אולי זה קצת שונה. לא, יש לי, הוא פשוט תלוי בבית, כן. מתאמנים שלי צוחקים על השל הזה. באמת? כן, צעיף, פה. אז ככה, אז זה 40%, כי אתה אומר, לא למשוך את הטיפוסים האלה, אבל אתה אומר, כולם רוצים גם להישען, אבל האם אני בדינמיקה שאני מייצרת, שיהיה 60%, האם אני שואלת את השאלות האלה, נותנת את המרחב הזה, תופסת את התפקיד המטפלת, ואז הגיוני שהצד השני, אם הוא מעוניין בזה וזה נעים לו, יתפוס את הצד המטופל, אוקיי? עכשיו יש אנשים שזה ינעם להם, יש אנשים שפחות, יש אנשים שבמידה. השאלה האם בעיניי, וגם זה מקסים שאני מביאה את המקום הזה, המכיל והמקשיב. השאלה החשובה בעיניי, האם אני יודעת להביא את ההפך? האם אני יודעת להישען? האם אני סומכת? כי המקום הזה שאמרת שהוא גם המון כוח, אבל הוא גם נורא בודד. מדויק, אנחנו מדברים ויש לי מישהי שעבדתי איתה פעם, שזה ממש, כי הוא בא להביא אולי את הדוגמה שלה, שהיא מישהי כזאת מאוד, היא אגב לא אשת טיפול, היא אשת חינוך, בסדר, היא בעולם הזה שאנשים, היא מאוד מאוד רגישה, אני מאמין אגב שהפרק הזה הוא ממש לא רק למטפלים, מאמנים, הוא לכל אדם שהוא מאוד רגיש לאנשים וכזה, people's person כזה, אז מאוד מאוד רגישה לאנשים, גם מאוד מרצה בדפוסים שלה וכל מיני, והיא ממש הייתה מגיל 18, כאילו נכנסה למערכות יחסים, שהיא ממש, היא קראה לעצמה עובדת סוציאלית. היא אמרה, אני התפקיד שלי זה עובדת הסוציאלית. והיא אמרה, משכתי בנות זוג, היא הייתה לסבית, שאני מטפלת בהם. וזה היה ממש ברור, וכל אחד בא עם סיפור, ואני כאילו... זה, והיום נשואה, והיא קלטה, רק היום, אחרי כמה וכמה מערכות יחסים כאלה, היא פתאום קלטה את העניין הזה. היא קלטה שהיא לוקחת אחריות עבור בת הזוג שלה, על כל מה שבת הזוג שלה עוברת, ושמה שיש לה תפקיד, לפתור לה את הבעיות, שאם היא מביאה משהו, היא עכשיו צריכה להתגייס, להבין מה היא עוברת, לפתור את זה, היא ממש מחזיקה את הדבר. תחילה לראות כמה זה מגביל אותה. שזה כאילו מתחיל להעיב על הזוגיות, וגם לא לתת לה מקום. והיא התחילה, כאילו לא לעשות את זה, התחילה להפסיק את זה. ואז היה איזה שלב מאוד מאוד מעניין, ששאלתי אותה, אוקיי, כאילו ממקום של, את כבר מפסיקה בזה, מה היית רוצה? להביא לתוך הקשר, משהו חדש, כאילו איך... ואני זוכר אני לא זוכר כך מה היא אמרה, ואז אמרתי לה, זה קטע שאת לא אומרת שהיית רוצה להתמך. כאילו, הפסקת רק לתמוך כל הזמן, עכשיו יש איזה גאפ שהוא נורא מוזר לה ונורא זר לה, את לא מביאה כאילו את הרצון להתמך, עכשיו היא עוברת מלא דברים והיא כאילו בתקופה קשה, את לא. אני זוכר, הסתכלה עליי בארור, כזה... להתמך? התחילה לפקוד. את הוואט? היא ממש... כאילו, זה אפילו לא עבר בתודעה האפשרות. כן, זה לא מפתיע אותנו, נכון? אני יכולה לדבר עליי, מה זה להתמך? זה עבודת חיי. להישען, להתמך, זה פוזיציה ממש לא פשוטה למי שלא מכיר את זה. אני חושבת, שוב, אני לא יודעת, אני רק יכולה לדבר עליי, על מה שאני רואה בקליניקה. אם זה לא
משהו שהוא מאוד מוכר מול ההורים, בבית, זה מה שצריך לעבוד כדי לייצר את זה. זה כאילו עוד חלק בגוף, אני מרגישה. ואני אגיד, רגע, אני אשים על זה עוד קומה שקצת קשורה מגדרית לגברים ונשים, שוב, סליחה על ההכללה, ובכלל אולי לא יודעת אם מקובל עדיין לדבר בגברים ונשים, אבל בסדר, אני מפעם. אז הרבה פעמים גברים בריאים, עם אנרגיה זכרית בריאה, מה שיחבר אותם לזוגיות, זה היכולת להעניק, להגן, לפנק, כאילו, כשגבר חולם על זוגיות, הרבה פעמים, מה הוא חולם? אני אקח אותה למקומות שהיא לא הייתה, אני אפנק אותה, אני אתן לה, אני אביא לה. כאילו, המקום הזה של אני מרגיש טוב, אני מרגיש בן זוג טוב, אני מרגיש גבר, אני מרגיש חי, זה כשאני יכול לשפר את החיים של האישה שלי. כשיצאתי בבוקר להביא לה את הציד, והיא מרוצה ממה שצדתי, כאילו משהו מאוד שורשי כזה. יש כזה, איזה הוא צדיק שאשתו מרוצה. כאילו, אבל בקטע של, שזה גם העבודה שלנו, ללמוד להיות מרוצות, כי כל דבר יש לי פסיק להגיד איך אפשר היה לעשות את זה יותר טוב. והמקום הזה של באמת, מה שלי מאוד עזר במסע חיפוש הזוגיות שלי, זה להבין שאני רוצה לאפשר לאנרגיה המעניקה הזאת, כאילו ראיתי איזה רגע שראיתי בכנות, אני מתה להיות מורעפת, שיקנו לי, שיעשו לי, שיפנקו אותי, אני אפילו לא יעשי להגיד את זה לעצמי, אני רולה, אני מסתדרת לבד, אני לא צריכה אף אחד, זה היה סמדר לא צריכה אף אחד, מילר, זה השם שלי, פתאום לי, לא, בא לי, זה חוקי, זה לג'יט, וגם הפמיניזם דפק לי שם את המוח, שאני לא אמורה להיות מישהי, מה אני חלשה, מה אני תלותית, לא חלשה ולא תלותית, סופר חזקה, יודעת הכל לבד, הייתי חד-הורית 10 שנים, יודעת ללכת למוסך, יודעת, הכל אני יודעת, להחליף פנג'ר, הכל. נעים לי שהגבר שלי עושה בשבילי, וזה נעים לו. ואם עליה להסכים לפתוח את הפתח הזה, איזה פחד. זה מפחיד. ואני אגיד את הפחד הכי עמוק שזה יושב אצלי עליו. באתי לשאול, מה הכי מפחיד שם? אני הבנתי שעמוק עמוק עמוק בפנים, אמונת השורש שלי, היא לא ניתן לאהוב אותי. אוקיי, סבבה, עושה את הדאווין שלי פה וזה, אבל אם מי שמכיר אותי עמוק עמוק בפנים, את האישה האמיתית בפנים שאני, זה הנחת רב, שמת שם. הגוף שלי מגיב לזה, כי אני, כן, פוגש אותי. אז אי אפשר באמת לאהוב אותי. מה שיש בפנים עמוק, רק אני יודעת, לא אהיב. אין מצב שמישהו יבחר בזה. זאת הייתה האמונה שלי. אז אם לא אוהבים אותי, ואני נורא מפחד שיעזבו אותי, כי זה בא עם חרדת נטישה, הקומבינה שלי הייתה שיצטרכו אותי. כי אם יצטרכו אותי, לא יעזבו אותי, כי לאהוב לא יאהבו. אז אני נורא מועילה. אז אני אהיה זאת שנשענים עליה. אז אני אהיה זאת שלא יכולים בלעדיה. למה היא פותרת לבת זוג שלה את כל הבעיות? ואז הופך אותי להיות מישהי שאי אפשר בלעדיה. וזה הביטוח שלי נגד נטישה, כי על אהבה אני לא יכולה לבנות. זה היה הסיפור שלי. אני שואלת עצמי כמה כרגע אנשים מקשיבים לנו וסופר מזדהים איתך. וואי, תקשיבי, כל הגוף שלי אני כאילו, זה ממש פונקט על דבר. כן. והרבה מזה מה שדחף אותנו להיות גם המטפלים שאנחנו. בדיוק. הנה, מערכת יחסים, קרבה, מרגיש כמו אינטימיות, פוגשים, בוחרים בנו, באים, אפילו משלמים על להיות איתנו, וזקוקים לנו כל כך. את יודעת איך אני, כאילו בשפה שלי אני אומר את כל הדבר הזה, זה שכאילו, המרה של אהבה להערכה. בדיוק. שבגלל שמשהו באוהבים אותי, הוא כאילו דפוק או מעורר או פצוע, אז כאילו, אוקיי, בהערכה, בלתת ערך, בלהביא ערך, ככה ירצו אותי על ידי הערך. נכון. אצלי זה בלהיות משמעותית. להיות משמעותית, כן, זה... ואז אני מושכת עליי אנשים שבאמת צריכים איזשהו קרש הצלה. קרש הצלה אתה לא עוזב. אם אתה אוחז קרש בלב ים, אתה לא עוזב אותו. ואני שמחה להגיד שהיום אני נשואה לאדם שאני יודעת שהוא יסתדר מה זה טוב בלעדיי. יסתדר מעולה. הוא אוהב אותי, הוא רוצה, עכשיו אני יודעת שאוהבים אותי. כי כשמישהו שלא תלוי בי, בוחר להיות איתי, שלא צריך אותי. אז מאוד אפשר להבין מהסיטואציה הזאת. אבל הייתי צריכה ללכת למקום המאוד מאוד מאוד מפחיד, של להיות עם מישהו,
שוואו, הוא ממש הסתדר פיקס, הוא הסתדר פיקס לפני שהוא פגש אותי, הוא הסתדר פיקס אחרי, והוא בא לזוגיות ממקום שהוא שואל את עצמו, מה אני יכול לתת? ויש חיה כזה, אני לא ידעתי שיש גברים כאלה. לא, הרדאר שלי פספס אותם, והייתי רואה גבר כזה, הייתי אומרת, טוב, לא בשבילי. בדיוק באתי להגיד שהיית צריכה לעשות הרבה עבודה עם עצמך כנראה לפני, כדי שגבר כזה יגיע, ויקלט ברדאר שלך. לעשות עבודה, זה יפה שאתה קורא לי לחטוף כפות ממערכות יחסים זוועתיות, לעשות, כן, גם אני עשיתי עבודה, וגם נעשתה עבודה עליי, כאילו, בסוף התמרור צועק לך מול העיניים, באיזשהו שלב אתה... כן, צריך להגיד די, אני רוצה משהו אחר. כן, מה, למה? אבל אהבתי שהיא דייקה את זה עכשיו, כי הרבה פעמים אנחנו משתמשים אליה לעבוד, להכיר, בוא, החיים נותנים לנו כפות, כן, גם אנשי טיפול חוטפים כפות, אבל בשביל להתעורר מכפה צריך אותך. הכפה באה להגיד לך, בוא תתעורר, כפה. לא התעוררת, תבוא עוד כפה. לא התעוררת, תבוא עוד כפה, עד שתתעורר מזה. כאילו, עד שתסכים לעשות רגע משהו אחרת. כמו שאת אומרת, כאילו, אני חושב על הפרקטיקה של רגע הנקודה הזאת, את בסוף אומרת, זה להסכים לקבל. זה להסכים לפתוח את הפתח המפחיד הזה, ולהסכים שאולי אם אני אהיה בלי לתת, ובלי להפיק מלא משמעות וערך, אלא פשוט להיות ולהסכים לקבל, להסכים לפגוש את זה שאולי לא יאהבו אותי, נכון? זה הפחד? ולראות מה קורה שם. כן, אתה אומר את זה ואני נזכרת ברגע מכונן, שזה לא דווקא היה להסכים לקבל, כמו להגיד לא, לבקשה של בן הזוג. אני חושבת שבתוך הזוגיות שיש לי היום, היה שם איזשהו רגע בתחילת הקשר, שניסים ביקש ממני משהו, ואני בגלל שהייתי בסופר מודעות על הדבר, זה משהו שלא רציתי לתת, כשמשהו שאני רוצה ויש לי בכיף, משהו שהרגיש לי כמו קצת, אם אני אומרת עכשיו כן, זה מהדפוס הישן, ברור, תישען, תתרווה, כזה זוגיות, לא? זוגיות זה שתשעון עליי עם כל כובד משקולך, נכון? זה זוגיות בריאה. שזה אומר אני אומרת כן. כן, הייתי ככה מלהגיד כן. פתאום מהרגע הזה שמעתי, זה לא מתאים לי, זה לא האנרגיה שאני רוצה. ואני רעדו לי הביציות, כי אמרתי, הוא יקום וילך. הוא בטוח, אני אגיד לו לא, והוא יקום וילך, אמרתי, אוקיי, אבל אם אני אגיד לו כן, והוא יישאר בגלל הכן הזה, אני חוזרת למקום שאני לא רוצה להיות, ואני יודעת איך זה נגמר. ואני זוכרת, עשיתי כזה, אספתי את כל הזה, ואמרתי, ממי, יש לי שיחה, אני צריכה לדבר איתך רגע, יש לי משהו שקשה לי להגיד, זה וזה, מה שביקשת ממני, אני בוחרת שלא. ואז הוא אמר לי, אחלה, אני אבקש מחבר שלי. כאילו, אחי, בשביל מה עשית את כל הטקס? כאילו, מגניב, לא, סבבה, לי יש אופציות, אני לא תלוי בך, יש לי עוד אפשרויות בחיים. שזה אגב מראה כמה 60%, שהוא הדינמיקה, הוא הרבה בראש שלנו. כאילו, אתם מבינות מה אני אומר רגע? כן. כאילו, שבסוף כאילו... חלק מהתגובתיות זה שיחות שלנו מול עצמנו. אז בראש שלנו. כן. אז זה מצריך את הקפיצת בנג'י הזאת לתוך הלא נודע, לתוך מה שהאינסטינקט אומר לך, זהו, הלך לך עכשיו, אהבת חייך תעזוב אותך עכשיו, זה מה שהולך לקרות. ולהגיד, אני לוקחת את הסיכון, כי אני מפסיקה להיות בתוך קשרים, שזאת הדינמיקה שאני לוקחת שם אחריות ובעלות, בלי לשאול, בלי בכלל לעצור לשאול. סבבה, לא, יש לי עוד אופציות, כאילו, שרדתי עד שהגעת, הרי. מצוין. ממש. רגע, אני מסקרנת לדעת אם יש עוד, בא לכם שנעבור לעוד מכשול? יאללה. בור, מכשלה. כן. כן. אז תוך כדי דיברתי על האינטימיות, אבל גם הלכנו למושיעה, שזה האתגר הזה, כבר ארזנו אותם ביחד, זה מעולה. אוקיי. אז האחרון הוא בעיניי גם הכי חשוב, כי אני רואה אותו הכי פוגע בקשרים זוגיים. וקראתי לו אתגר החוש השביעי. אני אוהבת לתת שמות לדברים. ממדלת כבר. כן, מדלתי. אני אומרת, מה, היא יושבת כזה, וזה קופץ על הראש. בבדח שלה וממדלת. היא מנסה למדל, כן, אני... היא נוהגת באוטו בדרך לפה, והיא אומרת, טוב, צריך לתת למשהו שם, כדי שאנשים יזכרו אותו, כי אם אין לו שם, אז הוא... את פשוט אשת שיווק טובה. יכול להיות. אוי, שיט, עלית עליי, כן, אני מנסה לברור, בסדר, כן. כאילו בטבע שלך, כנראה. טוב, לא יודעת, זה עושה בפני עצמו. לא, כי מיתוג. זה, את יודעת למתג. תגידי שאני מורה טובה. את מורה טובה, סמדה. וואי, זה בא ביחד האמת בעיניי.
להיות איש שיווק טוב ומורה טוב, זה בסוף לדעת להביא רעיון, בצורה שאנשים יוכלו לקבל בפשטות ולזכור אותו ולהתחבר אליו. שזה גם שיווק וזה גם הנחיה והוראה, כן? לגמרי. אז נתחבר לדבר הזה שאמרת, כי מה זה בעצם אפשר גם להסתכל על הדבר הזה כמניפולציה. אני יודעת מה יעזור לאנשים לזכור את הפיסת תוכן הזאת, ואני משתמשת בזה. וזה מתחבר לי לזה שכאנשי שיווק, באתי להגיד, כאנשי טיפול, המומחיות שלנו זה שבן אדם יגיד לי, לא יודעת מה, משפט שאומרים בקליניקה, יש את הולכת לאן שרצינו לדעתי. בן אדם אומר, תנו לי משפט שאומרים, אשתי בלתי נסבלת, אוקיי, נגיד. כן, ודי, כל עוד היא תמשיך להיות כזאת ביקורתית וזה, אני לא יכול להכיל אותה. סבבה, כן. אבל הרבה, אוקיי, מישהו אומר לי דבר כזה בקליניקה, המומחיות שלי, לקחת את מה שבן אדם אומר, חושב, מרגיש, ולדעת שיש משהו מאחורה. נכון. יש כל מיני סגנונות, יש סגנון טיפול שאני אגיד לו, אתה אומר ככה וככה, אבל בעצם יש פה את הילד הפגוע מאיזה, ויש סגנון שאני אציע לו, אתה אומר את זה, ואני חושבת שאולי מסתתר, יש סגנון שאני אגיד לו, בוא נקשיב רגע לגוף שלך, אבל התפקיד שלי, זה לא לקחת דברים כפשוטם, נכון. אלא לראות מה יש מאחורי. וזאת המיומנות, הגאוניות שלנו כמטפלים, היא כשאנחנו מצליחים לזהות את מה שיש מאחורי. ואני לאחרונה שמתי לב, שהריבים הזוגיים הכי מעליבים, הכי מתסכלים ושיורדים לפסים הכי אגרסיביים, הם כשאנשים עושים אחד לשני, בדיוק את הדבר הזה. אוי. את אומרת שככה וככה, אבל מה שהתכוונת, זה זה וזה. אתה אומר, אתה זה, אבל אתה בעצם מנותק רגשית. המקום הזה של, אוקיי, הבאת לי משהו לחזית, אמרת משהו, אני לא מתייחס למה שאמרת, אני חופרת לך במאחורה, אני כבר יודעת למה התכוונת. אני אפרש אותך, אני אסביר לך אותך. אני נתח, בדיוק. כן. אז קודם כל, כשלעצמו בלי קשר לאנשי טיפול, זה דבר נורא אגרסיבי. זה גם נורא, כשמישהו אומר לי, את בפנים, את משהו, אפילו משפט, את רוצה לריב. מכירים את רוצה לריב? אתה אומר לי מה אני רוצה? נקודת המוצא שלי, היא להתחיל לשכנע על משהו, שהוא בכלל, איך אני אוכיח לך שאני נורא מתסכל, מביא לחוסר אונים, מביא לאגרסיביות. עכשיו, כשזה, גם אנחנו נורא טובים בזה. וגם, אנחנו הרבה צודקים. וגם, יש אחד המשפטים שנהיו הכי פופולריים שם, זה שלך. כן. זה שלך. או, אתה יודע, אתה שם את זה שלך. יש עוד יותר, אחי, אני אוהבת. אני רק רוצה לשקף לך. לשקף. וואו. האם יש? משהו יותר מוריד. כן. מישהו ביקש ממך לשקף? תודה, כאילו. והדבר הזה, אם הוא, ואני ראיתי את זה, אנשי טיפול, שליוויתי, גם ראיתי אישה מטפלת, זוגית ומינית, אומרת לבן הזוג שלה, אני יודעת, אני אשת טיפול, אני לומדת את זה. היא מסבירה לו, ונוצר דפוס בתוך הקשר, שהיא יודעת מה זה זוגיות ומה זה מיניות. והוא עם בציל לא יודע, והיא מסבירה לו, והיא מנתחת אותו, והיא יודעת יותר טוב ממנו מה הוא חושב, כי היא יודעת. וזה היה סופר אגרסיבי. את יודעת מה אגרסיבי בזה בעיניי? וואי, מדכא זה מילה. ביי סבר של סיפור, אני חושב שזה הדבר שאני הכי סבלתי ממנו בזוגיות שלי. כאילו, שאני חטאתי בזה הכי הרבה. בדיוק יש לי חבר שהוא גם מאמן סאטי, גם מול הבן זוג שלו חווה משהו, וכזה הצעתי לו את מה שאני עברתי עם זה, וזה שינה להם ממש כמו שזה שינה לי, וכשדיברתי איתו לפני השיחה, אמרתי לו, תקשיב, אנחנו הולכים לדבר עם סמדר מילר על בולרות של מטלבים, הוא אמר, יואו, וזה, הוא התלהב, הוא אמר, דבר איתה על הטפלון. אמרתי לו, מה זה הטפלון? הוא אומר, מה שדיברנו, שהוא אומר, בסוף אני מאמן, יש עכשיו סיטואציה, קרה משהו בתוך הזוגיות, ריב, אמוציות, בת זוג שלי תדבר, ואני יושב, ואני נושם, ואני יכול להקשיב, אבל לא משנה מה היא תביא, אני מאמן, אני יכול להחזיר את זה אליה. כן, את לא יכולה אבל להגיד לי את זה ככה. את התעצבנת, זה שלך, כי, וצריך להבין למה זה דווקא מעצבן אותך, אבל אני, וזו, זה בעצם דפוס הגנה. אני יכולה לדפוק את הראש בקיר, מרוב דפוס הגנה מאוד מאוד חזק, של לא לקחת אחריות על החלק שלי. כן, יש שם לזה, כן, מצטעם. תקשיבו, אני
לי יש סיטואציה, יש בקשר שלי עם אבי יש ריבים או שיחות או אירועים שאני לא אשכח בחיים, כי מבחינתי יש את הלפני ואת האחרי שלהם. ולפני שהילדים נולדו, במהלך ההיריון, בגלל שההיריון היה בצד השני של העולם, לנו היה היריון כחיכוכים בזוגיות. פשוט עברנו שם איזו טירונות לזוגיות שלנו, לא יודע. כנראה היינו צריכים הכנה להורות, והיינו צריכים לפגוש כל מיני דברים שעד עכשיו לא פגשנו, והיינו באיזה מעבדה כזאת. ואני זוכר שיחה, אנחנו באוטו על כביש, על איילון, בדרך לחברים בתל אביב, והוא מנסה לדבר איתי על משהו, כבר כמה ימים בתוך איזה מין ריב מתמשך, שהוא מדבר איתי, ואני איכשהו כל הזמן מחזיר את זה אליו, אומר לו, מה אתה רוצה ממני? זה אתה ככה וככה, מחזיר, ואני רואה שבשלב מסוים הבן אדם, כמו שאמרת, כאילו מתייאש, הבן אדם מדוכא, הבן אדם כאילו מנסה להגיד לי משהו, ואני לא מוכן להקשיב, כי כנראה קשה לי. ואני עושה את הדבר האלים הזה, שהוא בחסות משהו מאוד חכם ונכון, ויובל יודע, כאילו, הוא מבין. ואני בשלב מסוים, אני תופך רגע לעצמי על השכם, אבל זה גם בזכותו, אני קולט את זה. ואני אומר לעצמי, תרפה רגע, רוצה להגיד לך משהו. וואו. והוא אמר לי, אני מבין גם למה כל כך... הוא פשוט, הוא שיקף לי משהו על איזושהי דרך שבה אני בשליטה, ומשהו על המנגנוני שליטה שלי, ואיך אני בסוף... איך בסוף אנחנו עושים רק את מה שאני רוצה, בצורה מאוד מתוחכמת, מכל מיני מקומות שלי, אני לא אפתח על זה את השיחה, אבל... אני זוכר, לא יכולתי לעלות לחברים, מרוב קושי, הוא הראה לי משהו שלא ראיתי על עצמי, שמאז לא יכולתי לא לראות, וממש עשה הבדל, ואני כל כך מודה על הרגע הזה, אבל ההגנה הזאת לא אפשרה לי. וזה הגנה שאני ממש, אם יש משהו שהייתי רוצה שהם יקחו מהפרק הזה, שיפסיקו לעשות אותה. כאילו, שיבינו שזה הגנה. אני פוגש את זה אגב בכל מיני דרכים. אני לא יודע, יש דרך של, הוא לא מדבר נכון. רגע, אם אתה לא עומד בכללי התקשורת המקרבת, אז אי אפשר לדבר ככה שיחה. יש לנו ביטוי בבית שנקרא תקשורת מגרדת, וזה המקום הזה שבו מתעסקים בסגנון ולא במהות. אבל כשאתה אומר לי את זה בווליום כזה, אני לא מסוגלת להקשיב, או כשאתה, כאילו כן, בוא נתעסק בדיקציה שלך, בניסוח, בכללי הטקס, באופן, בצורה, ולא בדבר עצמו, כי בדבר עצמו אני לא רוצה להתעסק. וזה יותר מזה, כשאחד הוא איש טיפול, והוא כל היום עובד עם הדבר הזה, והוא יודע את כל הדקויות של איך לדבר נכון, כביכול, אני שם פה מרכאות למי שלא צופה, אז הצד השני תמיד לא ידבר נכון מספיק. והוא תמיד יוכל להתאפס על זה, ואז תמיד המסר שלו פשוט לא יוכל לעבור. כן, אנחנו עושים אביוז לכלים מלאים באור, אני לוקחת איזשהו כלי מואר שמישהו הביא ולמדתי, ואני עושה ממנו נבוט ומורידה למישהו על הראש. איך את אומרת את זה? כן, גם אני מתחברת לגמרי למה ששניכם אומרים. אני רואה את זה כתפיסות רוחניות, שאנשים משתמשים בהם כמנגנונים. זאת אומרת, יש לך מנגנון, ואתה פותר את זה דרך תפיסה רוחנית, למשל. יש לנו תפיסה בשיטת סאטיה, איזשהו עיקרון, שאין מציאות חיצונית. סמדר מחייכת למי שלא רואה. כן, כן, בחרת מכירה גם. אין מציאות חיצונית, הכל זה השתקפות שלנו, אז מה זה אומר? זה אומר שקודם כל יש אנשים שלוקחים את זה לאשמה, שמשמים אז בהכל, ויש מקרים שאני מכירה, שאם המציאות היא פנימית, אז זה אומר שהכל שלי, אז איך אפשר לייצר ככה? הרבה פעמים יש הימנעות לשיחות קשות. אנשים נמנעים מלעשות שיחות, מלהביא את הכאב, את הפצע, אותה, מה שזה לא יהיה, כי הכל שלי. או הפוך, שמונים לקבל ביקורת לשיחות קשות, כי הכל שלו. אז זה צד אחד, אני מביאה את הצד השני, שאומר שאני יכולה גם לשמור את הכל בתוכי, ולעשות עבודה פנימית, וללכת לקליניקה, ולהסתכל על חיי, ובטח שזה בור. בטח, כי בסוף אין את האינטראקציה הזו, הכל נשאר בתוכך. וואי. מי אתה בדיוק בזוגיות? אני אגיד שבספר הראשון שלי אני מביאה את העיקרון הזה, אני קוראת לו אהובי אינו קיים, שמדבר על זה שבעצם, היום אני אומרת 60-40, תשימו לב, יש מציאות, היום אני אומרת, נכון, יש רובד שבו אין מציאות חיצונית, אבל בכאן ועכשיו שאנחנו חיים, בשביל להימנע מהבורות האלה, כי מה שמאוד טלטל אותי, התקשרה אליי אישה לפני כמה שנים, שהיא אמרה, אני בקשר אלים,
אבל קראתי את הספר שלך, ואני מבינה שאני מייצרת הכל. אז אולי אני צריכה רק לעשות עבודה פנימית. בול, מה שאמרתי. ואז זה גם יכול למנוע מאיתנו, לשים גבולות. כי הם לא יודעים להבין מה... נמאס להם שכולם שמים את זה עליהם, אבל רגע, מה עליי, מה על הבן זוג, כאילו, איך מזהים שם? כן, וגם המקום של, יש פה קשר, אני גם מזהה את המקום הזה שכל אחד הולך, או הצידה לעשות את הפרוסס שלו, או לתרפיסט שלו, ויש לנו מערכת יחסים, יש לי זוג, שיש להם מערכות יחסים מאוד יפות עם התרפיסטים, כל אחד של השני. שהם מקבלים שם תיקוף ושיקוף, וגם מאוד, מישהו שם כבר ממש קונה גם את הסיפור שלהם, אז גם קצת משסים אחד, כאילו, והמקום הזה שכל אחד, אוקיי, עבודה פנימית, אז אישה מסתיימת, ולא חוזרים אחר כך למקום היותר מורכב, לעשות עבודה עם עצמי, וואלה, כיף. אבל לעשות עבודה איתך, וואו. זה יותר מורכב. ושם הרבה פעמים, תשמעו, אנחנו בכלל בעידן של אינדיבידואליות קיצונית. להיות נאמנה לעצמי, להיות קשובה לעצמי, להבין את עצמי. אנחנו מאוד מאוד מושקעים על הפרויקט הזה שנקרא העצמי, אבל המיומנויות השבטיות שלנו קורסות, שלה ביחד. נכון. וזה המקום שבאמת הוא בור שעורב לכולנו. אבל זהו, איבדתי את החוט. איפה לאן נסענו? לא משנה, הכל טוב. אומרים פה דברים חשובים. אז אנחנו רוצים להציע פרקטיקות, מה קורה רגע, יש עוד שלכם שרציתם להביא? את הנושא הזה שכרגע דיברנו עליו, ואת גם דיברת על... לא, נראה לי יש עוד אחד. יש לך עוד אחד? יאללה. אולי הוא מתכנס בתוך דברים שזה, משהו על הקושי להקליל. אתה קורא לנו חפרנים או שאני דמה לי? כשאמרתי לאבי יום בבוקר, אתה יודע מה אנחנו הולכים לדבר בפרק עם סמדה, הולכים לדבר על בורות וזה של אנשי טיפול בזוגיות. אז הוא מה זה שמח, הוא כאילו אומר, יופי, אני הקורבן שמח שהמקרבנים... לוקחים אחריות. כן, אז הוא מאוד צחק ומאוד שמח. הוא אמר, יופי, תספר על השנתיים הראשונות שלנו, תספר על החלום זה רק חלום. אבי, תהיה חזק, אוהבים אותך. אבי, תמיד יש את המשפט שם קוד, יופי, חלום זה רק חלום. הוא יכול, למה? יכולתי לראות אותו עכשיו, אומר לך את זה. וזה הבור, של הוא בא, וואי, אתה לא מבין מה חלמתי, ואז אני מתחיל, טוב, אתה יודע, מתחיל לפרש לו את החלום, אתה יודע, זה אומר לי, לפעמים חלום זה רק חלום. המנטורית שלי אומרת, לפעמים coffee, it's just a coffee. כן, זה של פרויד, סיגר is just a cigar. אבל מין כזה, איזה קושי שכאילו עלול להיות קשה לנהל איתנו שיחות. כלילות. שהן כלילות, או רק להגיד, וואי, איך הצבנת אותי אתמול, וזהו. סורי, חיים שלי. אפשר גם לסיים את זה ככה, נכון? ואז לא, רגע. מה עצבן אותך? למה? כאילו, חייב לשאול שאלות, ולהבין, ולראות, ולנתח. ולהגיע לעומק, נכון? אנשים רוצים להיות עמוקים. ואז הבן זוג כזה מוטש, כי הוא לא בהכרח כזה, הוא אומר, רק רציתי להגיד שהצבנת אותי, זהו. כאילו, תשחרר אותי. או ש, אתם יודעים, זה גם כשפעם, וגם את זה אני שומע הרבה, אבל בתחילת הדרך, כשהייתי בעולם ההתפתחות האישית, כאילו, פרש וממן חדש, וזה כל מה שעניין אותי, אז גם מפגשים חברתיים הייתה הופכת להיות שיחה רוחנית ועמוקה וכל דבר, ואבי היה יושב שם וסובל. ואומר לי אחר כך, זה לא בסדר. אתה תופס את כל האוויר, זה משתלט. אני לידך יכול להרגיש כאילו, אין לי מה לתרום, כי איך אפשר להתעלות על כל העומק הזה וזה, ואני למדתי שזה גם בלתי נסבל. אני רוצה לקחת את מה שאתה אומר, רגע להביא אותו לעולם הדייטינג. אוקיי, רגע בוא נתייחס לציבור ציבור הרווקים גם רוצה קצת... כן, כי אני מזהה, גם יצא לי ללוות נשות טיפול בתוך מסע יצירת הזוגיות שלהן, ואני מזהה שהכמיהה לעומק הופך להיות מין משהו בוויש ליסט. נכון. ואני מזהה אנשים שממיינות באפליקציות, קוראות את התיאור, ויכולות נורא בקלות לפסול, אנשים שיכולים להיות בני זוג מאוד מאוד ראויים, אם הם לא מרגישים שבן אדם מביא עומק וכנות והתבוננות, כבר בשלב הפרופיל שלו בטינדר. ואני, כל מיני דברים שאני כזה לגבי, שקשורים לגברים, מכיוון שאין לי את החוויית חיים הזאת, אז אני הרבה פעמים מראיינת את בעלי. ואני אומרת, ממי, איך זה, כשהיית בטינדר כזה, איך זה לכתוב את הפרופיל האישי?
כי אני יודעת שהרבה פעמים, שוב, הכללה מגדרית, kill me, fine, סבבה, נשים הרבה פעמים מאוד אוהבות לחלוק מידע אישי, זה חלק מהדרך שלנו לתקשר שאנחנו שייכות ומרגישות בנוח, זה לא כל כך משנה על מה אנחנו מדברות, לא באמת רוצה לדעת איפה עשית גבות, אבל זה עוזר לנו להרגיש קרובות, וגברים הרבה פעמים, מה שלא, אינפורמציה שלא חיונית, בוא נמדר, זה לא בטוח לחשוף מידע. אז שאלת, איך זה בשבילך היה לכתוב, כאילו, והוא אמר, תקשיבי, לא היה קשה מזה. הרגשתי אילג ומפגר, ומה אני עכשיו צריך כאילו, ואני גם חושבת איזה משימה קשה, שלא מעידה שום דבר ליכולות הזוגיות שלך. זה משימה לכתוב לעצמך פרופיל להיכרות, אתה לא תצטרך לעשות את זה אף פעם בתוך זוגיות. זה לא רלוונטי. זה לא מעיד כלום. והמקום הזה של דווקא לחשוף משהו אישי, שהמון מטפלות מחפשות, נראה שהוא פתוח, והוא עמוק, להרבה גברים ראויים, זה לא יבוא טוב, גם לא בדייט ראשון. לא היה עומק. דייט ראשון לא היה עומק. נשמה, לא כולם, זה את לא בסשן, באים, פותחים הכל. יש אנשים שלוקח להם זמן להיפתח, יש אנשים שרוצים קודם כל להרגיש שזה מרחב בטוח, יש אנשים, כאילו, זה רק דייט, יכול להיות קליל, יכול להיות מצחיק, יכול להיות נחמד. עצם הכובד הזה, אני צריכה לראות שהיה שיח משמעותי. לא, דייט ראשון, לא שיח משמעותי, גברת. כאילו... את לא כזאת, נכון? כאילו, את דווקא אוהבת להקליט, כאילו, מעניין אותי... אני חייבת להגיד שגם בקליניקה לא חייבים להיות כבדים. אני בהתחלה, בתחילת הדרך, הייתי מרגיש, היום במבט לאחור, ישבתי כמו צנון על הכיסא. לא זזתי, לא נשמתי. כאילו, בקטע שנכון, מלמדים אותנו בשיטה הצעתי, לטפל בגוף, ולנשום עמוק, ולהיות מרחב. אוקיי, סבבה והכל. אז בראש שלי, זה היה צריך להיות קצת... מוחזק. אני יודעת להיות מוחזקת. אבל אז הרגשתי מדוקת קצת, כי אני מדעה גם מצחיק וקליל, וזה היה לי חסר. שאין כיף כמו מטפל קליל ומצחיק, וואו, אין כיף כזה. ואז התחלתי לאט לאט להביא את זה. ואמרתי, בוא נראה מה יקרה. זה עשה רק טוב. ואז נפל לי הסימון שאני יכולה להיות גם וגם על הכיסא, גם להביא את העומק שלי, ואת הלייזרות, כאילו יש איזה יכולת לייזר, וגם להביא את הצחוק ואת הקלילות, ואז אני גם מגישה את זה ביחד. מתי שזה נכון, לא תמיד, אני יודעת למנן את זה. אז התשובה היא שאפשר גם וגם, ובא לי שעוד אנשי טיפול, זה כזה לפתוח להם את האפשרות. חד משמעית. גם בקליניקה וגם בדייט. גם בקליניקה וגם בדייט. בדייט, אני שונא דייטים. אני חושבת שהיום אני יותר קל לי להביא את הקלילות ואת הצחוקים שלי, אבל פעם הייתי מסתתרת מאחורי המטפלת, המקשיבה עד הסוף. מעניינת, מציעה אפשרויות, מאוד חכמה, בלתי נסבל. אני רוצה להוסיף ולהגיד גם, זוגיות זה לא כמו בקליניקה, זה לא, אני מרגישה מנשים שאני מלווה, שהן מצפות שיהיה שם את רמת החשיפות והעומק של תהליך רגשי. אני רוצה להגיד לך שהיום, לא בא לי שזה יופיע בתחילת הקשר. וואלה. לא בא לי. לא בא לי עמוק, לא בא לי שיחות נפש, לא בא לי עכשיו שאני יודע מה שלום ההורים שלו ומה הקשר, לא מעניין אותי. לא רוצה, זה מרגיש לי כמו קליניקה. בוא נעשה פאן, נפער לצחוק. חד משמעית. גם ככה חיים, גם ככה נשבת בקליניקה רוב שעות היממה שלי. ועוסקת באמת בתכנים מכל בא לי כיף. ואני אגיד, אתם באים מסטיה, ואני מלווה גם אנשים שבאים מתחום פסיכולוגיה, פסיכיאטריה וכולי. ואז כבר יש את מכשלת האבחונים והאבחנות. בטח. בוא נבדוק אם אתה נרקסיסט. בוא נבדוק אם בוא נשמע קצת על ההורים שלך, נעשה אחד ועוד אחד, נבין, כל מיני דברים וזה לא פשוט לכבות את הכלים האלה שלנו, להגיד, אני עכשיו במרחב אחר, אני עושה משהו אחר, אני לא, וזה עניין. גם מול חברים וחברות. וזה בסדר, אני בשלב מסוים, אמרתי, נשמה, אני עכשיו לא יושבת בתפקיד המאמנת, זה לא מעניין אותי, כחברה בואי נדבר מה שבא לך. ואני זוכרת רגעים שכשזזתי מהפוזיציה ושחררתי את עצמי בתפקיד, שמי, זה לא בא טוב לכולם.
כן, שאנחנו שמים גבול, הרבה פעמים זה... אני זוכר רגעים, כי גם אני עשיתי את השיפט הזה בחברויות, שזה השאיר אותי קצת, לא ידעתי מה לעשות. כאילו, אז איך להיות אם אני לא פותר, ומביא ומקשיב, איך שאני מביא, מה אני מדבר, כזה, היה לי שם כזה, פתאום אני שותק, כזה, אין לי מה להגיד. זה המקום שאמרת שזוגיות זה להשתחרר מהפרסונה ההישרדותית שלנו. כן. עם המטפלת שאני, זו הפרסונה ההישרדותית שלי. אז זה חלק ממנה. אז זה משהו שבתוך הקשרים האלה, אני רוצה לשחרר. אני מרגיש שבסוף הפרקטיקה הכי גדולה, זה קודם כל לזהות. אני חושב שעשינו פה שירות טוב, כי אם מישהו זיהה, אז א', אם אתם אנשי טיפול וזה, לכו לקליניקות, תעבדו על זה. כאילו, תחקרו את הדפוסים האלה. זה, הרי אנחנו יודעים שזה מה שמייצר אפשרויות חדשות. ואז גם יש, אני חושב שמה שסמדר אמרה, כאילו, זה הרבה על הסכמה. כאילו, להסכים לעשות מהלך חדש. להסכים שנייה, לא להתגונן. ולא לעשות את הזה שלך. להסכים שנייה, להישען, או לעשות את הפתח הקטן, לתת לי. להסכים, לשתוק. להסכים, כאילו, אני מרגיש כל פריצות דרך האלה עם אבי ביחסים שלי, זה היה כי הסכמתי שנייה להרפות את הפרסונה, את המנגנונים האלה, ולתת למשהו אחר לקרות, וזה קורה כשנותנים. כאילו, זה הרבה לאפשר, אני מרגיש. אני רוצה לתת עוד טיפ, כן, לגמרי, אני רוצה לתת שם עוד טיפ כזה פרקטי. קודם כל, חוק ברזל, לא לייעץ אם לא ביקשו את עצתי. חוק ברזל, בחיים לא, אני רואה, צועק לי מקילומטר, אני מזהה, אני זה, לא שאלו אותי, בחיים, באזרחי כאילו, איפה שלא ביקשו את עצתי בפה מלא, אני לא מציעה אותה גם. כן. אוקיי? גם אני רואה. כולל לבעלי ולילדים שלי, אוקיי? והדבר השני זה באמת המקום מישהו מתנהג משהו, ואני רואה משהו מאחורה, drop it. פלט, תעבוד, עכשיו אני רוצה לעבוד פלט. העומק הזה, המנהרה הזאת, היא הכניסה לעומק, אני נחה מזה כשאני בקשרים האישיים שלי, אני עובדת עם מה שמביאים לי, ולא עם מה שמאחורי זה. אתם לא מאמינים איזה מנוחה ממש. לתוך קשר, זה הדבר, פשוט תנוחו. וואי, את יודעת מה זה גם פותח לי, פתאום אני מבין? כשאני עכשיו בזוגיות עם מישהו או מישהי, ויש את ההתנהגות, ואני רואה את המאחורי, זה גם יכול לייצר אשליה. יכול לספר לעצמי סיפורים. כשאני אומר, אוקיי, יש פה התנהגות, אבל עומד מאחורי זה פצע או זה, אז יש עתיד, ואפשרות שהוא או היא יהיו אחרת, ואני עובד עם העתיד הזה, כי אני מתפלל אליו, אבל בינתיים אני חווה דברים, שהם יכול להיות גם לא מתאימים לי או לא נעימים לי, אבל אני לא מתמודד איתם, כי אני מחזיק את המאחורי הזה. שזה גם משהו שמטפלים, אנחנו רואים את הפוטנציאל, אנחנו רואים לאן אתה יכול להגיע, אנחנו מאמינים בך, אנחנו יודעים שאתה מסוגל. וואו, זאת נקודה מה זה חשובה. וזה שאתה רואה ומאמין לא אומר שזה יקרה. גם אני לא פה בשביל הפוטנציאל, אני פה בשביל מה שיש היום. נכון. drop it. כן. drop the mic. בא לי לנסח משהו, נראה שאני מצליחה לנסח את זה בצורה ברורה, שאם אתם מזהים שאתם נמנעים ממשהו ומסבירים, ההסבר שלכם, את ההימנעות, זה כי זה רק שלי, מתוך ההסברים הרוחניים, או איזה עקרונות, או איזה תפיסות, גם, רגע, לחקור, באיזה מקום אני לא אומרת את מה שאני רוצה להגיד. באיזה מקום אני נמנעת. כן. כן, זה היה ברור? כן. תעזור לי, כן? לדעתי כן. שאם אני אוכל עצמי את הראש, זה אומר שאני עכשיו לא ספונטני, לא אותנטי. אם אני נשארת לבד עם דברים, אני נמנעת, לשאול את עצמי מאיזה מקום אני נמנעת. ואם אני עונה לעצמי כי זה הכל שלי, לשקול שוב, נכון? כי זה להשתמש באיזשהו עיקרון. ואם אני שומעת את עצמי, מתחילה לספר סיפורים והצדקות והקשרים, ומסבירה לעצמי למה בן הזוג שלי הוא ככה, או למה הקשר שלנו ככה, בהסברים שהם מתוכן, כאילו, מהעבר שלו, אז זה מקום גם כן להסתכל ולהגיד, למה אני בכלל במקום שאני צריכה לייצר הסברים והצדקות, ולנתח בן אדם אחר. ואיפה אין לי חופש פשוט עכשיו להגיד את מה שאני רוצה. כי בסוף זה הדבר. כאילו, הרבה פעמים במקום לעשות מה שאנחנו רוצים, אנחנו הולכים לשם.
כן, הייתי פעם, אני לא מאמינה אגב בכנות רדיקלית, אני לא חושבת שכל דבר שעולה בדעתי, אני צריכה מיד לראות על הזולת חף מפשע, אבל כן, שמתי לב שהיה לי את המקום הזה, כי לפני שאני אומרת משהו לבן הזוג, אני חושבת מה הוא יגיד, מה הוא יחשוב, מה זה, ממש דמיינתי שיש לי כמו פילטר כזה, שכל מחשבה עוברת דרך הפילטר, ורק מה שעוברת בפילטר מגיע לבן הזוג, והיה לי תרגול להגיד, אוקיי, אני מורידה את הפילטר. ועכשיו, 3, 4, ועל החיים ועל המוות, שאת אומרת את הדבר הלא נאמר הזה. אחלה טיפ. פתאום החיים קורים. אחלה טיפ. סמדר, רוצה לסיכום, א', להזמין את מי שמקשיב לא יודע, דברים שאת עושה או תהליכים, או להגיד משהו על איך את עובדת היום, ועם מי ועם מה, כי בא לנו שגם שפע יזרום לכיוונך. יש, כיף. דרך הערוץ הזה. תודה. אז קודם כל אני באמת משתדלת לעשות כמה שפחות בימים אלה, אז זה החלום החדש שלי, פשוט לעשות פחות. אבל כן, יש את האתר של קרובים בית הספר לזוגיות, שיש שם ספרים שלנו, ומלא קורסים מוקלטים, ומלא הדרכות חינמיות, כאילו אני יודעת שאני יכולה לפרוש עם, הותרתי אחריי את האבטרים הדיגיטליים שלי, אז אפשר להמשיך ללמוד ממני, וגם מבעלי היקר, וגם אני מלווה זוגות בקליניקה, אז זו גם אפשרות, ואני פחות ברשתות החברתיות, אז אולי נשים את הטלפון שלי בפרק. בשמחה. נשים לינק לאתר וטלפון, ואם בא לכם לעשות תהליך זוגי עם סמדר, נראה לי מתנה גדולה. אתם הולכים לעבוד קשה, רק אומרת, לא לבעלי לב חלש, אבל כן, בשמחה ואהבה. אז אם אהבתם את הפרק, אתם מוזמנים לשתף ברשתות, בערוץ היוטיוב שלנו החדש, לשלוח לחבר או חברה, ואני אגיד שאני עפה על הפרק שלנו, אני חושבת שהלוואי והייתי שומעת אותו לפני עשור. ותפיצו בכל הקבוצות מטפלים, תאמינו לי. כל מטפל או מאמן צריך לשמוע את לגמרי, מצווה להפיץ את הפרק הזה. באמת מצווה. אז אני אגיד תודה לשניכם, תודה סמדר. היה מדהים. תודה יובלי. תודה רבה, היה כיף גדול. ממש, תודה רבה.